שלום. פעם שאלו אותי איך לקדם קשר לקראת חתונה. אני נמצאת בקשר טוב, והבחור כזה שאנן, לוקח את הזמן, ואיך אני אקדם את הקשר לקראת חתונה. התשובה היא, ונפתח תשובה כנראה לגרון מבית הספר לזוגיות בוי קלה, התשובה היא שהצעת חתונה זה בעצם תוצר של זה שיש בינינו קשר טוב. כלומר, אם אני אלך לצד השני, לא פעם רואים איזה הצעות חתונה, עברתי פעם מתחת לאיזה גשר, והיה כתוב על הגשר, סיוון תינשאי לי. או כל מיני הפתעות כאלה שמגייסים הרבה אנשים, והוא קורא ברך לפני 30 איש, ומציע לה חתונה, וכולם מוחאים כפיים, והיא בלחץ, וכן, היסטריה. והיא צריכה את מטה לענות לו. זה מראה שמשהו חסר בקשר. צריך שהקשר יהיה כל כך בנוי, כל כך טוב, שחתונה זה יהיה הדבר המתבקש מאליו. זה יהיה כבר השלב הבא. כשאני מוזג כוס מים, הכוס תישפך החוצה, רק אם היא הגיעה לשפה שלה, ואני ממשיך לשפוך הלאה את המים לתוך הכוס. זה צריך לגלוש. אוקיי, צריך להיות קשר ממש טוב בינינו, צריך לגלוש. אנחנו כל כך אוהבים, כל כך טוב לנו אחד עם השני, זהו הצעת חתונה. לא צריך מנוף חיצוני כדי להגיע לחתונה. ולחזור לשאלה של אותה בחורה, איך אני מקדמת את הקשר כדי שהבחור יציע לי חתונה? אז התשובה היא שאם את נמצאת איתו כבר כל כך הרבה זמן, ומן הסתם שהוא חשב על זה גם כן, אז זה כבר היה צריך להיות, אלא אם כן יש משהו שעוצר אותו שהוא לא מדבר עליו. יש לו משהו בבטן, כמו שיכול להיות גם לך, איזה משהו בבטן, שלא נעים להגיד, שלא רוצים להגיד, לא יודעים, נפתח, לא נפתח, והדבר הזה עוצר אותו. מה עושים עם הדבר הזה? אז קודם כל, ההצעה בדייטים היא מה שיש לי בבטן, זה הדבר הכי חשוב לדבר עליו, זה הדבר הכי טוב לדבר עליו. אחרי שאנשים אחר כך אומרים לי, שמע, יש שתיקות, מה נעשה? לא תמיד מוצאים על מה לדבר. למה? כי אתם משאירים את הדברים הכי חשובים בבטן. תוציא אותם החוצה, תראו, וואו, אנחנו מדברים שעתיים, שלוש, לא הרגשנו שהזמן עבר. זה דבר אחד. דבר שני זה, תנסי לשער מה עוצר אותו, ותתני לו את התשובות לשאלות שנמצאות אצלו בבטן, גם שהוא לא שאל את השאלה בקול רם. נכון, גם הפוך, אתה רואה את הבחורה שהרגש אצלה נעצר, הקשר אצלה נעצר, אל תנסה לעקוף ולעקוף וגם ללחוץ, לא עובד. תנסה לתת את התשובות לשאלות שנמצאות אצלה בבטן, תשאר. ובלי שהיא שאלה את השאלה, תן לה את התשובה. וככה לנסות לפרק את החסימות האלו. עד כמה שאפשר, מעבר לזה אפשר לדבר איתי ועם אנשי מקצוע ולהתגבר על הרבה מהחסימות שיש לנו בדייטים. חבל להתקע, לא צריך להתקע, וגם לא צריך לקדם את הקשר בצורה מאולצת ולכתוב שלטים ולעשות איזה משהו. בסדר, אפשר בהצעת החתונה לעשות איזה משהו נחמד, אנחנו אחרי הקורונה יושבים במסעדה, אז שהמלצר פתאום הביא לי עוגה עם זיקוקים. בסדר, נחמד, אבל לא משהו בומבסטי, לא משהו מעבר לזה. קרנלי לגרון עם עוד טיפ שמקווה מאוד שעזר לכולם, מבית הספר לזוגיות בו יקרלה. שלום, שלום.